עכשיו רוצה הפתעה? כן. תעצום את העיניים חזק חזק. מה זה? נסקוויק. אבל איזה נסקוויק? דגני הבוקר של נסקוויק. דגני בוקר עם טעם מדהים של שוקולד. מהכפית הראשונה ועד הטיפה האחרונה. דגני בוקר נסקוויק, אפילו החלב בטעם שוקולד. לא כל יום פורים, אבל הערב זה מגיע. פורים בטעם. אפשרות הכפולה לצחוק. כן. אחר צופים שוברים כל רסן בתשע ורבע. בדיוק. ואז הפורים שכל כך חיכיתם לו. כן, לא שמעתי. לילה גוף עם גידידוב ברבע לעשר. הערב פורים בטלעד. מחר תוכניתם החדשה של ארז ולימור רק בישראל מתחילה מחר. ברחבי הארץ נערכות תפילות המוניות להצלחת התוכנית. רק בישראל מחר חוגגים פורים בזהו זה. זה מוני, זה קושניר ודובלה? זה נקרא לאבט. זה לא זה, זה פורים. אווי. מי שלא ראה זהו זה בפורים, לא צחק בחיים. ספשייל פורים בזהו זה עם ליאור מנור, שרית חדד והמון הפתעות. שישי, 8:50 ברשת. ראשון ביתו. למה ילדי הצפון לא משלמים בקרקס מדרנו? למי אייל גולן עושה הפתעה? ומרב לוין בקמבק הגדול. ביתו, ראשון, 8:30, ערוץ 2, תלעד.